אני מרגיש טוב, אני מתחיל לחזור לעצמי, ממכבי חיפה יש סגל גדול, אני עובד קשה ואני מקווה מאוד לחזור לעצמי. זה אומנם משחק אימון, אבל כולם נתנו את הכל. חסרים שחקנים, אז מה שהיה, הפקנו באמת המיטב. אנחנו קבוצה טובה, קצת ייקח לנו זמן, אבל אני מאמין שאנחנו נהיה יותר טובים. כן, קצת הייתה לי ירידה, במכבי חיפה יש הרבה שחקנים, ואלי שעה צריך לתת זמן לכל אחד, אז ברגע שאחד מקבל, אז שאני נח, אז אני קצת נחתי. אני עובד קשה, אני מתחיל לחזור לעצמי, אני שמח מאוד להיות במכבי חיפה, זו קבוצה גדולה, ואתם עוד תרוויחו אותי. כולם אוהבים אחד את השני, ואנחנו מכבדים אחד את השני. זה קשה, נכון, יש במכבי חיפה הרבה שחקנים, אבל אנחנו כולם נותנים 100% ואלישע יודע מה הוא עושה. אולי בהתחלה זה קצת, זה הביע חששות ושחקנים פחדו, אבל עכשיו אנחנו יודעים מה זה. אחרי המשחק מול מכבי ראינו כמה זה טוב שכל פעם מישהו אחר נכנס ונותן באמת את המקסימום. שוב פעם אני חוזר, אנחנו נחזור, אנחנו נהיה יותר טובים. תגידו לי, תזכירו לי מתי לנו מנוחה, מכבי חיפה, תזכירו לי. אין מנוחה. אין מנוחה, אנחנו רגילים לזה. יש משחקים לא קלים, אנחנו ניתן באמת את הכל ואני מקווה לעשות משחקים טוב. אנחנו שוב פעם באים מסתכלים על עצמנו, אנחנו באמת ניתן את המיטב ואנחנו נקווה שננצח את המשחקים הבאים. תודה רבה לך.